אני רוצה עכשיו להזמין את חבר הוצאת אנג'יר, שהפיק את מחר נעבוד, הסופר תומר גרדי. אני חושב בזמן האחרון שאחד מהיסודות של, של, של השירה זה השקט. ואני חושב שהיסוד של השקט זה יסוד שתהילה עושה בו שימוש מאוד מאוד יפה. שמענו את זה גם בשיר ששלום מאוד קרא לפניי. שתקתי. גם בשיר שאני אקרא לכם יש את היסוד של השקט באופן מאוד חזק, זה כאילו שאחרי המילה האחרונה שמקריאים, כאילו שיש עוד בית שהוא לא כתוב אבל הוא בית של השקט, וכדי לשמוע את השיר, לשמוע את העומק שלו, לשמוע את היופי שלו, צריך לשמוע גם את השקט שאחרי המילה האחרונה של השיר. אני אקרא אותו עכשיו. מתישהו נוותר על הכל בעצם, חוץ מהשמיים. הם הכרחיים בשביל העתיד להתרחש. נתחיל מלוותר על האדמה, על הבתים, על אלה החיים עדיין ועל המתים שבקברים, על העצים והשבילים. נוותר על הנשימות, על הצחוק, על הים, על הרחובות הסוענים. נוותר על החול שבחופים ועל התחבורה, על יבשות אחרות גם נוותר, ועל חלומות פרועים. נוותר על הזיכרונות ועל קוראי העתידות. נוותר על הממשלות, על בתי המשפט, על בתי הזונות. נוותר על הפצעים ועל קווי המתח הגבוה. נוותר על האויבים, על הספרים. נוותר על מה שהיה ועל מה שעודנו ממתין על הפתחים. נוותר על אנרגיה סולארית, על המכון לטיהור שפכים, על אהבת אמת, על הורים ואחים, על ברכות שחייה חצי אולימפיות. נוותר על הכל, נשאר עירומים וחפים מפשע, ורק אז, אולי,